חברים, קבלו מתכון פשוט וקל להכנה, אסדו לעצלנים, מטורף כמה שזה נימוך. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לקצבייה, לבקש נתח אסדו, קשתית. הפעולה הבאה שאתם עושים זה לוקחים 2 נייר כסף, 2 ניירות אפייה, מניחים את הנתח, מלח ופלפל, טריאקי. אני גם אוהב חרדל, אז אני מוסיף חרדל בצורה הזאת, ממליכים עוד קצת ומורחים את זה טוב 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 בצורה הזאת. דבר אחרון, מוסיפים קצת שום. עכשיו החלק הכי פשוט עוטף את זה, שהכל יהיה אטום טוב טוב טוב. הופה. אחרי שלקחתי אותו אני הולך לתנור, מניח את האסדו, קח את המים, בערך 2 ליטרים של מים שפוך בפנים, טורבו, 130 מעלות, משאירים את זה לילה שלם בתנור, הולכים לישון 8 שעות ובואו תראו מה קורה. אז אחרי לילה שלם בואו תראו מה קורה לאסדו, הללויה. אני אוהב את האסדו ככה כמו שהוא, אבל אתם פשוט יכולים לבוא ולתת כזה ככה, תראו איזה דבר מטורף, ממש ב2 שניות יש לכם אסדו מוכן. וואו.